אני רואה שאתם עדיין במשחק, וזה מצוין, כי עכשיו אנחנו הולכים קצת להתאמן. האימון של היום יהיה על חזקות i ועל משוואה ריבועית. אז בואו נתחיל. הגדרנו את i להיות השורש של מינוס 1, או במילים אחרות, i בריבוע זה השורש של מינוס 1 בריבוע, כלומר מינוס 1. עכשיו נמשיך לחשב את חזקות i. החזקה הבאה זה i בשלישית. i בשלישית פירושו i בריבוע כפול i, וזה אומר מינוס 1 כפול i נותן לי את מינוס i. הלאה, נעבור לחזקה הבאה. i ברביעית, אפשר לכתוב את זה כ-i בריבוע כפול i בריבוע, אבל אני רוצה שנזכור שאנחנו תמיד כופלים את התוצאה הקודמת ב-i, ולכן יש לנו את i בשלישית כפול i, נעתיק מפה את i בשלישית לכאן, מינוס i כפול i, אנחנו מקבלים מינוס i בריבוע, נציב את i בריבוע מכאן ונקבל מינוס של מינוס 1 שזה 1. עכשיו, יש לנו את 1 שאותו נצטרך לכפול ב-i בשביל לקבל את i בחמישית. i בחמישית זה i ברביעית כפול i, כלומר 1 כפול i שזה i. שימו לב מה קרה, חזרנו חזרה להתחלה. אז מה לדעתכם יקרה ב-i בשישית? אנחנו צריכים לקחת את התוצאה ולכפול ב-i. אנחנו כנראה נגיע לכאן. ומכאן נגיע ל-i בשלישית ול-i ברביעית, וחוזר חלילה. והנה אכן זה מה שקרה, i בשישית זה i בחמישית כפול i שזה i בריבוע, שזה מינוס 1. הגענו חזרה לפה. אז בואו נראה מה קורה לנו במקרה הכללי. כלומר, i בחזקת k כש-K הוא מספר טבעי כלשהו. מה אנחנו נעשה? אנחנו ננצל את העובדה ש-i ברביעית שווה ל-1. ולכן ניקח את k ונכתוב אותו בתור 4, q ועוד r. 4 כפול מספר שלם כלשהו ועוד r. r יכול להיות 0, 1, 2 או 3. למה? כי זו בעצם שארית החלוקה של k ב-4. השארית יכולה להיות מקסימום עד שלוש, בין אפס לשלוש, ובואו נתחיל לעשות חשבון. i בחזקת k, נציב את k, 4q פלוס r, ונשתמש בחוקי חזקות. את החזקה, כשיש לי פה סכום, אני יכולה לכתוב כמכפלה של i בחזקת 4q כפול i בחזקת r. שוב נשתמש בחוקי חזקות, i בחזקת 4q זה i ברביעית בחזקת q. למה כתבתי ככה? כי i ברביעית זה 1. 1 בחזקת Q נותן 1, ועם מה נשארתי בסוף? עם A בחזקת R. נפלא. זה אומר שבעצם כל מה שאני צריכה לזכור, לא אכפת לי מי זה Q. כל מה שצריך לזכור זה את R. וכמה אופציות יש לנו ל-R? רק 3, 0, 1, 2 או 3. בואו נראה את זה. i בחזקת k זה i בחזקת 4q פלוס r, בסופו של דבר צריך רק לזכור את i בחזקת r. ומה זה נותן לי? אם נזכר מה שעשינו קודם, כש-r שווה 0 זה יהיה 1, כש-r שווה ל-1 זה יהיה i, כש-r שווה ל-2 זה יהיה מינוס 1, וכש-r שווה ל-3 זה יהיה מינוס i. זהו, אני לא צריכה לזכור יותר שום דבר. בואו נראה דוגמה. אם אני לוקחת את i בחזקת 323, מה זה נותן? i בחזקת 4 כפול 80 ועוד 3, זה 323. למה זה שווה? לא מעניין שום דבר, רק השארית קובעת. כלומר, בסוף זה i בשלישית וזה מינוס 1. תראו איזה חזקה גבוהה חישבנו בדיוק בשנייה אחת. עכשיו, נזכר קצת במשוואה ריבועית. הנה לנו משוואה ריבועית, כשאנחנו רוצים לפתור אותה, אנחנו יודעים לפתור, יש לנו נוסחה. x1,2 שווה, זה משהו שאני בטוחה שכולנו זוכרים בעל פה. מינוס b, כלומר מינוס 4, פלוס מינוס השורש של b בריבוע, זה אומר מינוס 4 בריבוע, פחות 4 פעמים a, שזה 1, כפול c, שזה 13, ואת זה צריך לחלק בשני a, שזה 2. בואו נראה מה יוצא כאן, 4 פלוס מינוס השורש של מינוס 36 חלקי 2. עד הרגע הזה נהגנו להגיד, אין פתרונות. ואם רצינו להיות באמת מדויקים, אין פתרונות ממשיים, כי פתרונות יש, עכשיו אנחנו נמצא אותם. נסתכל על המינוס 36, שזה בעצם מינוס 1 כפול 36. 36 הוצאנו שורש, קיבלנו 6, מינוס 1, איך נוציא שורש? לא צריך להוציא שורש, לשורש של מינוס 1 קוראים i, ולכן אנחנו מקבלים, אחרי החלוקה ב-2, 2 פלוס או מינוס, שמגיע מפה, 3i. הנה, ככה נראית הפרבולה. היי, hey, כדולמדא, מה אתה עושה כאן? שובב. אוקיי, okay, אתם יכולים לראות שהפרבולה שלנו מרחפת. אין לנו שורשים ממשיים, אנחנו לא נוגעים בציר ה-X, וככה תיראה הפרבולה, אבל יש לנו שורשים מרוכבים, עכשיו אנחנו גם יודעים למצוא אותם. בואו נראה איך זה ייראה במקרה הכללי. אנחנו לוקחים את המשוואה ה-X בריבוע, ועוד ב-X ועוד C. אנחנו יודעים ש-A, B ו-C הם ממשיים. בשקט, בשקט אני אגלה לכם שהם לא חייבים להיות ממשיים, אבל בינתיים יותר מדי חשבונות עם מרוכבים אנחנו לא יודעים לעשות, אז נסתפק רק במקרה הממשי. אנחנו יודעים ש-a שונה מ-0, אחרת המשוואה שלנו לא תהיה ריבועית. אם x בריבוע איננו, זה קו ישר, זה לא משוואה ריבועית. אנחנו רוצים משוואה ריבועית. והנה הפתרונות, x 1 2, זו הנוסחה שכבר דיברנו עליה לפני רגע, מינוס b, פלוס מינוס השורש של b בריבוע מינוס 4ac חלקי 2 a. כולנו יודעים לדקלם, אני טועה אם מישהו גם ילחין את הדבר הזה. אז יש לנו עכשיו b בריבוע מינוס 4ac קטן מ-0. זה המקרה שבו אנחנו רוצים לדבר, כי כשזה לא שווה ש קטן מ-0, אנחנו כבר יודעים לפתור. מה אנחנו מקבלים אם ככה פתרונות? תזכרו מה היה. היה לנו פה מספר שלילי, את המינוס סימנו בתור שורש של מינוס 1 היה i, ועכשיו אנחנו צריכים להוציא שורש מהחלק החיובי שנשאר לנו, מה-36. כלומר, אנחנו צריכים לקחת מינוס הביטוי השלילי הזה. אם b בריבוע מינוס 4ac קטן מ-0, המינוס שלו הוא חיובי, לכן אנחנו יודעים להוציא שורש מהביטוי שכתוב לנו כאן. אז אנחנו מקבלים שה-z הראשון יהיה מינוס b חלקי שני a, ועוד i חלקי שני a כפול השורש של המספר החיובי, ומי יהיה השורש השני? אותו דבר בדיוק, רק במקום פלוס יהיה לנו מינוס. רגע, אבל אם שינינו את הסימן לפני i, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את הצמוד שלו, אנחנו מקבלים מינוס b חלקי שני a, ריל וריל אותו דבר, פלוס i, מינוס i, וההמשך נראה בדיוק אותו דבר. זהו לפעם הזאת, אז תודה רבה שהייתם איתי, ובפעם הבאה אנחנו נראה קצת חשבונות עם מספרים מרוכבים.